עמנואל יונה אלוש. תאריך לידה? 04-05-47. באיזה גיל עלית לישראל? כמעט 17. ומאיזו מדינה? מתוניס, מעיר גאבס שבתוניס. בוא נתחיל עם המשפחה. הורים, סבים, חוויות, זיכרונות, מקצועות, מה אתה יכול לספר לנו? שאלות קשות, שאלות קשות. על ילדות מדבר איתי על מה בדיוק? במה אבא עבד? במה אבא עבד? אבא היה בדרך כלל רב, בוא נגיד רב, ששם הוא התעסק יותר בשחיטה. שם חיינו בעיר שלא היו מקפיאים ולא היו מקררים, אז את השחיטה הייתה יום כל יום. היו שם כמעט 5,000 יהודים בתוניס בתקופת 50 משהו. אז כל יום הייתה שחיטה. אבא שלי בעצם הוא היה שוחט. ובערב הוא לימד עברית קוראים לזה לוזה. לוזה זה מין בית ספר שכמו, איך להסביר את זה? זאת אומרת, התלמידים אחרי שבערב באים ללמוד עברית. בבוקר לומדים צרפתית, ובערב באים ללמוד עברית על ידי כל מיני אנשים, כמו אבא שלי ועוד כמה כאלו שהיו באים ונותנים שיעורים בעברית ליהודים. וזה מקצוע שלו, והיה כמובן, היה גם מוהל. הוא היה גם מוהל, וכמובן שליח ציבור בבית הכנסת. זה בעצם, זה המקצוע שלו, ובתקופת 56-57 הוא היה גם פעיל בסוכנות היהודית. בסוכנות היהודית שבעצם דאגה לעלייה לארץ. יש לי פה תמונה כאן שלו ביחד עם הסוכנות, עם חרם מהסוכנות שבו עלה לגאבס. מה אמא עשתה? עקרת בית. כמה אחים ואחיות יש? אנחנו 11. אוקיי. אתה זוכר קצת סבים וסבתות? אני הבנתי שיש לך סבא מאוד מעניין. סבא שלי הוא היה באמת, סבא שלי הוא היה רב מאוד מכובד, שהוא החזיק בתי כנסת בחוץ לארץ, זה לא כמו בארץ, בכל מטר יש בתי כנסת. שמה, בדרך כלל היו סך הכל 4-5 בתי כנסת, שהם נתנו מענה לכל האוכלוסייה. זאת אומרת, לא היה פעם אשכנזים, ספרדים, היה כולם דבר. ואז אני זוכר את הבית כנסת איפה שהסבא שלי התנהל את הבית כנסת, היו שם לפחות מעל 1,000 מקומות ישיבה. משהו ענק, זה משהו דומה למסגד, כזה קשתות, וזה אני זוכר טוב מאוד, 7 יחד. זה בעצם מה שאני זוכר מסבא, וכמובן לומדים בבוקר, קוראים לזה חדר, לומדים תורה בבוקר. זה בעצם מה שבאמת אני זוכר בתקופת הילדות, עד ואנחנו אחר כך כבר יותר מאוחר, כבר למדנו בבית ספר אליאנס. בית ספר אליאנס זה בית ספר צרפתי, שלומדים צרפתית. ואבא שלך בעצם המשיך את מה שסבא? כן, אחרי סבא שלי נפטר, אז אבא המשיך את הנושא של החזקת הבית הכנסת, והאמת היא, זה סיפור ארוך, זה לא ככה בדיוק. סבא שלי נפטר ב-58, ואז מ-58 כבר העיר, אני לא יודע אם סיפרתי לך שהיינו, גאבס הייתה מחולקת בוא נגיד 3 שכונות, הייתה שכונה של היהודים, והיה של הצרפתים ושל המוסלמים. זאת אומרת, לא כל אחד היה יכול. כמובן, העשירים והאנשים בעלי מעמד, הם גרו יותר, חיו עם הצרפתים. אבל כל היהודים, הרוב היהודי היה רובע מאוד יהודי, חיו שם כל היהודים ושם התפללו. ואז ב-56, אני זוכר, הייתי כבר בגיל 10, פחות או יותר. אני זוכר שהייתה עזיבה של יהודים מהרוב היהודי לכיוון הרוב הצרפתי. זה לא רחוק, זה עניין של אולי 20 דקות הליכה פחות או יותר ברגל.
ולאט לאט הרובע היהודי התרוקן, ונשארו שם ממש משפחות בודדות, ואנחנו כבר אנחנו כבר ב-58 כבר עברנו גם. אנחנו היינו בין האחרונים בגלל הבית כנסת. ואז גם סבא נפטר, ואז לא הייתה ברירה, היינו כבר ילדים קטנים, והיו צריכים כבר ללמוד ושם. ואז היינו באים להתפלל רק בשבתות. היו שם לרובע היהודי. כן, באים מהרובע, אנחנו עברנו לרובע הצרפתי ב-58. עברנו לרובע הצרפתי, אחרונים כמובן, ונשארו שם הבודדים, שם הסקינים, שאין להם אפשרות לעבור, בקושי מניין. ואז היינו באים בשבתות, ביחד עם אבא שלי ועם... לא, ביחד עם אבא שלי, והיינו הולכים שם להתפלל שם רק שחרית בלבד, בבוקר, וחוזרים הביתה. ההליכה שלי זה... אם אני זוכר עכשיו, זה אולי 35 דקות. למרות שעכשיו שחזרתי, הייתי שם בטיול שורשים, פתאום נהיה יותר קצר. אני זוכר שבקושי זה היה 5 דקות, אבל... זה מעניין, זה מעניין. אבל אני זוכר שהלכנו הרבה ברגל, זה מה שאני עושה זוכר. אולי אתה הולך יותר מהר. מה? אולי אתה הולך יותר מהר. כן, וזו בעצם תקופה של הרובע היהודי, שהוא באמת נעלם, זהו. ומה קרה לרובע היהודי בעצם? יותר נכון, המוסלמים, לנו גם היה, אנחנו מכרו כל היהודים, מי שהצליח למכור, הוא מכר לערבים, למוסלמים. וקודם כל הייתה גם עלייה מאוד מאוד גדולה בתקופה ההיא, לארץ. התקופה בין ה-56 ל-60, הייתה תקופה מאוד, הייתה מהירה מאוד, אני זוכר את זה, הייתי כבר בגיל 14-15, אז ראיתי כל יום כבר 3 אנשים כבר לא נמצאים, פחדו מאוד מהשלטון המוסלמי, למרות שאני חושב שהיה, אני לא זוכר, לפחות עד 64 שעזבתי, לא זכור לי שבאמת היה לנו רע. חיינו מאוד טוב איתם, קמנו בבוקר, הלכנו לים, שחינו ביחד עם הערבים, לא, אולי לפני 50 יכול להיות שהיו כאלה שיספרו לכם שהיו אז באמת כל מיני, אבל בתקופה שלי, ב6-7 שנים שאני בוגר וזוכר, לא נתקלתי עם בעיות מיוחדות עם הערבים. במאבק הזה על השכונה הצרפתית לא הייתה אלימות או משהו כזה? בין לא, יהודים לערבים? לא, זאת אומרת, היהודים היו יותר חכמים, ולקחו מהר השתלטו על האזור, לפני שהמוסלמים יבואו. זה העניין של, אתה יודע, ראש יהודי הוא די פגר. אני רוצה לשאול אותך אם אתה זוכר קצת חוויות, משחקים אולי עם האחים והאחיות שלך. מה הייתם עושים? קשה להסביר לך, תשמע, היינו משפחה די גדולה. דבר היחידי שאני יכול לזכור זה הנושא זה שבאמת בשבתות במיוחד היינו באמת, היינו חייבים ללכת לבית הכנסת, ואחרי בית הכנסת היינו חייבים ללכת הביתה לצהריים, וגם ללמוד קצת תורה, אתה יודעת, בארוחה, והיינו בורחים לים. הולכים לים, זה בדרך כלל בשבתות. במשך כל השבוע אני לא יכול להגיד לך שאני זוכר מה היה, קשה להגיד לך. לא היו דברים חריגים שזה באמת, שזה נותן לי, לא היו משהו מיוחד. זה בסדר. אני רוצה לשמוע קצת על הבית, או על שני הבתים שחייתם בהם. כן, הבית שהיה לנו ברובע היהודי, היה לנו בית בסגנון ספרדי, ערבי, ספרדי כזה, שבעצם למטה זה רחבה, ומסביב לרחבה חדרים, 6-7 חדרים מסביב החדרים, חדר פחם, לא היה לנו מים זורמים בבית, היה לנו, קראו לזה באר מים מי גשם, אני לא יודע אם שמעתם על זה פעם. זה, בערבית קוראים לזה מג'ל, זה בעצם, זה בור שאתה חופרים אותו, בגובה של 2x2 פחות או יותר, ומחוברים אליו מרזיבים לגג, והוא מתמלא בחורף מימי גשם. עכשיו, פעם בשנה, אני זוכר, אני אישית, פעם בשנה אנחנו היינו מרוקנים את המים, ומסיידים אותו בסיד, מנקים אותו וסוגרים את זה. כמובן, המים הראשון, הגשם הראשון,
הוא לא נכנס לבאר, הוא החוצה, ואחר כך מוצאים את הסמרטוט, זה אני זוכר בגיל כזה, והמים חודרים מהגג למים, וזה בעצם זה היה מי שתייה ומי בישול. זו בעצם, זה התקופה של הבית שלי, שגרנו בו, בית כנראה מדור לדור, זה עוד בסבא. ואנחנו גרנו למעלה, ולמטה היה לנו חדרים, בעצם היה חדר פחם, אמרתי, חדר פחם, שזה היה בעצם נותן מענה לכל אלו שרוצים לבשל. למה, מתוך החדרים היו גם 4 ששכרנו, וסבא שלי וסבתא שלי גרו למטה בגלל אנחנו גרנו למעלה בקומה שנייה, והיו 2-3 משפחות, אני זוכר, שגרו בשכירות שם. והחדר הפחם זה בעצם שימש לכולם, לא היה גז, לא שום דבר, כל אחד היה בא, לוקח פחם, מבשל שם בקנון, מה זה קנון כזה? זה אני זוכר כמו שעכשיו. ומים, היה לנו איזה מישהי ערבייה שהייתה מביא לנו מים, בכל רחוב היה ברז כזה מרכזי, ברזים של פעם, אני לא יודע, פעם בישנים האלו, ברזים, והייתה ערבייה מביא לנו כל פעם מים של שטיפה, וזה. כביסה, אני זוכר שהייתי בגיל 50, הייתי בגיל 11 בערך, רוב הכביסה היינו עושים בנחל, אנחנו גרנו על הנחל, ממש בסמוד נחל. אני זוכר, אני הייתי הולך, אני ואמא שלי הייתה לוקחת, שמה על הראש שלה כזה, מקש כזה, עגול כזה, איך אני אסביר את זה? יש לי אותו פה, זה כזה סלסילה גדולה, ענקית, על הראש שם על זה, אני הייתי לוקח איתי קרש, היה לה קרש עם פסים כאלו, שעושים כביסה, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, פעם ראיתם את זה פעם, והייתי הולך איתה לנחל, זה היה מרחק של לא רחוק, אולי 5 דקות, 10 דקות מהבית, היא הייתה שמה עושה כביסה, אני הייתי קצת שוחה, וחוזרים הביתה. זה בעצם, אני כל ברוב היהודי, אני מדבר איתך, ברוב היהודי, לא ברוב הזה. ברוב היהודי היו קצת פרימיטיביים, לא היו באמת, חשמל היה, כן. והנחל הזה היה גורם להצפות גם? אני הייתי פעמיים, נוכחתי פעמיים בהצפות. נוכחתי פעמיים בהצפות, אבל זה היה ב-59-60, משהו כזה. זה היה שנה אחרי שנה, אני לא זוכר בדיוק, אבל אני זוכר את זה. אנחנו כבר לא היינו ברובע היהודי, היינו כבר ברובע הצרפתי. הנחל הזה בעצם הוא מתחיל מהרובע היהודי, והוא מגיע עד לים, כאשר הוא לא מגיע לרובע המוסלמי, למוסלמי היו מצד שני, הוא היה מגיע לרובע היהודי ולצרפתי ולים. אני זוכר, כן, אתה צפה, אנחנו גרנו בבית, כבר שכרנו בית, אחרי שבחרנו את הבית ברובע היהודי, ועברנו לגור בצרפתי, שם שכרנו בית, לא קנינו בית, שכרנו בית גדול, והיו 4 מדרגות, אני זוכר שהמים הגיעו למדרגה שלישית רביעית, אבל זה היה מים עם בוץ, זה לא מים, זה היה, שזה נעלם, אתה בעצם דרכת על ממש כמו בווייטנאם, ככה, ממש אתה זוכר. פעמיים היה לנו, כן. אבל עכשיו שהייתי עכשיו בטיול שורשים, הנחל הזה הוא לא קיים. פעם היה מגיע מההרים, הוא היה עוקף עד לים ככה, היה עוקף עד לים. עכשיו עשו אותו ככה. זאת אומרת, עקפו את כל העיר והביאו אותו מאחורה. זה עכשיו ראיתי שהייתי בטיול שורשים. למה אמרתי, איפה נעלם? שאלתי את המדריך, איפה נעלם הנחל? אמרתי, שמע, אמרתי, כן, אני פה הייתי בו כמעט בגיל 17. שחיתי בנחל, מה זה לא? איפה נעלם? אז הוא סיפר לי שהם, זאת אומרת, חתכו אותו לים מצד המערבי, מצד צפוני של העיר. בכדי שלא יציף את העיר. ותוכל לתאר לנו את הבית ברובע הצרפתי? ברובע הצרפתי בית כמובן יותר מודרני, עם מים, חשמל ושירותים כמו שצריך, ממש מבנה מפואר מאוד, מאוד מפואר. כמובן הכל בגדול.
טוב, זה כל בגדול חדרים 7 על 7 מטר, גובה 3 מטר, זה הכל בגדול, לא... כמה קומות? לא, זה קומה אחת. קומה אחת. קומה אחת. והיו לכם דיירים, כמו ברובע היהודי? לא, לא, זה קומה, לא, ברובע הצרפתי זה כבר, בוא נגיד, בסגנון של, כמו זה בית כמו ביפו, אבל יותר מכובד. זאת אומרת, קומה אחת, בדרך כלל זה אבן בחוץ, ובפנים חדרים גדולים עם חצר קטנה. זה לא, זה בעצם, זה הבית שהיה שם. ומים וחשמל? מים, חשמל ושירותים. למשל, ברובע היהודי היה לנו שירותים פרימיטיביים. כמו שממש קרשים, ופעם בשנה היו באים, לוקחים את כל הפסולת. אתה יכול לתאר לנו קצת את השכונה? איפה, ברובע הצרפתי? גם וגם אם אפשר. שוב, ברובע היהודי הסברתי פחות או יותר. אנחנו שם היינו כמעט, בכל פינה ראית יהודי. בוא נגיד במרחק של בין קילומטר לשתיים, כמעט היו כולם יהודים, בבית כנסת, וכולם באים להתפלל, ואין, ממש, חיית בחי, ממש, זה לא כמו החרדים, הדתיים, עובדים, אבל כולם, אבל שמרו על המסורת. יש שם מספר בתי כנסת? אחד. שוב, רק של סבא. רק של סבא, והיה שם עוד איזה מדרשה קטנה. עוד איזה, כן. אוקיי, וברובע הצרפתי? ברובע הצרפתי, כמובן ששם זה בכלל זה רחובות, לא כמו ברובע היהודי, זה הכל עפר, זה ממש כבישים ומדרכות ובתי קולנוע וכנסיות וממש עיר, ממש עיר לכל דבר. עיר בנויה בגובה של בסביבות בין 3 ל-4 קומות, שהיא מובילה עד לים, עם בתי מלון, עם בתי קולנוע. ממש, הרובע הצרפתי זה, אתה כאילו שאתה חי בעולם שונה לגמרי. אתה נוסע 5 דקות ואתה חי זה בדיוק ככה, כן. איפה היה לך יותר נעים? מה אהבת יותר? לא, כמובן, ברובע הצרפתי חיית, הלכת לים, היו לך שם, התחברת לבתי קולנוע, למשל כל שבת, בשבתות היו שם, במיוחד ליהודים, הצגה בשעה 3 אחרי צהריים, כאשר הכרטיסים אתה קונה אותם בימי שישי. כדי לא לחלל את שבת. כן, הנושא של הדת הוא מאוד מורכב. לא הלכו עם פאות ולא הלכו עם בגדים, אבל שבתות למשל, אפילו אם אתה לא דתי, ואפילו אם אתה לא זה, אבל בשבתות אתה היית חייב ללכת לבית כנסת, שאבא שלך יראה אותך. ואחר כך כבר תברח לים, תברח איפה שאתה רוצה. בשבת זה היה בתי קולנוע בשעה 3, כמעט כל היהודים היו בשבת. היו שם בתי קפה שהיו אנחנו כבר לא, אבל בוא נגיד, אני רואה את האלו, אני כבר התקרבתי לגיל הזה פחות, אבל כאלה בני 30, 40 היו שם באים, ושם משחקים קלפים ומשחקים כל מיני דומינו, קלפים, סנוקר, והכל לא משלמים ביום שבת, שתבין את הנקודה, לא משלמים בשבת. או שהם משלמים למחרת, בדרך כלל משלמים למחרת, או שביום שישי. הנושא הזה מאוד מאוד פעל באמונה, וזה, אני זוכר טוב מאוד את הסיפור הזה. מי היו החברים בשכונה? יהודים? רק יהודים. כמעט ואין לנו שום קשר, רק יהודים. היו לך חברים ערבים מחוץ לשכונה? לא, אני לא זוכר, לא, אין לנו קשר איתם. כמובן, היה שם גם, חוץ מזה, היה שם גם, ברובע הצרפתי היה שם גם לוזה. לוזה זה נקרא, שלמטה זה מרפאה, טיפת חלב רק של היהודים בלבד, ולמעלה זה חדרי אוכל. חדרי אוכל ליהודים לאכול צהריים, ושבאמת, אלו שאין להם אפשרות לאכול צהריים. זה היה, זאת אומרת, הייתה מאוד קהילה מאוד מחוברת בגבס. למה? זה לא תוניס, זה קודם כל זה עיר קטנה, כמו שאתה אומר, באר שבע, פחות בבאר שבע. עיר קטנה, שבעצם, והיהודים היו שם מחוברים אחד עם השני. לא הייתה קטטה ביניהם, כל הזמן היהודים יעזרו אחד לשני. במיוחד, אבל ראית עזיבה בצורה, עד שנות אנחנו, בשנות 63 כבר, אנחנו היינו כבר ממש מעט אולי, 1,000, 2,000 בקושי. באיזה שפה דיברו בבית? ערבית. ערבית, ומחוץ לבית?
אני עם החבר'ה דיברנו פחות צרפתית. שתבין דבר אחד, יש, הנושא של טוניס בנויה לידיים. דרום טוניס, בבית דיברו רק ערבית. צרפתית מעט מאוד. אבל מצד שני, אבל אם אתה ראיינתם את צרפתים, דיברו רק צרפתית. גם בבית וגם בחוץ. יש שתי, איך אומרים, שני סוגים של אוכלוסייה, כאילו. אנחנו בבית, אמא שלי ואבא שלי, לא יודעים אף מילה אחת בצרפתית. אנחנו למדנו צרפתית קצת. דיברנו עם החברים בכיתה, אבל בחוץ דיברנו פחות בצרפתית. לימודים בצרפתית. לימודים בצרפתית. כן, למדנו בטח, למדנו. למדתם עברית קצת? עברית? עברית? כן. הסברתי לכם. עברית למדנו אחרי צהריים. היה אולפן. אולפן של היהודים בלבד. למדנו שם עברית אחרי צהריים. עכשיו, זה הליבוש, זה סבא שלי, זה הליבוש שלהם היה. פשוט, אוקיי. כאן זו בעצם סבתא שלי, גם זה הליבוש שלהם פחות, זה הליבוש שלהם. הבנת? שאלת על הליבוש, זה זה. זה יותר מסורתי מוסלמי, אפשר לומר. כן, זה היה ככה. ככה למדנו בחדר. ככה למדנו, זה אבא שלי באמצע מלמד עברית בחדר. כן, רואים טוב. תראה, זו תמונה, זה מאוד מאוד יפה, תמונה מאוד מאוד... זו תמונה בעצם ככה, יש לה שם, העיר גבס הייתה בנויה מארבע רבנים, 4 בתי כנסת. כאשר 3 הרבנים נמצאים פה, שמתם לב לליבוש? בדים כאלו, זה, כן, באו מהסוכנות היהודית לעלייה, זאת אומרת, הם עבדו ביחד עם העלייה עם הסוכנות היהודית. זו תמונה של 57, 57. יפה. אבא שלי היה מאלו שדאגו גם לעלייה. אוקיי. ראיתם את הליבוש, זה אבא שלי בליבוש הזה, אתה רואה כאן ממש, אני לא יודע איך אתם יכולים לראות. רואים. זה, ככה התלבשו, לפחות עד שאני, מה שאני זוכר, עד 50 עד 60, משהו כזה. וגם אתה בתור ילד? לא, לא. כן, אז איך אתה התלבשת? יש לי תמונה אחת קטנה שאני לא יודע איפה, עליזה, תביא את התמונה, אם יש לה... יש לי תמונה קטנה, התלבשנו מאוד עם בירה כזה קטן, ובדרך כלל ליבוש רגיל ביותר. מבחינת אוכל, איזה מאכלים היו מכינים בבית? מאכלים, מה הייתה מכינה? אוכל שהוא מתאים תשמע, זה משפחה גדולה, זה לא היום לכל אחד, זה שניצל וזה עוף וזה דג. שמים מכינים סיר אחד גדול, או סיר אחד של עוף, או סיר אחד של קוסקוס, ושמים באמצע וכולם אוכלים. אין פינוק, זה מה יש. היה קוסקוס? חובה. היה בשר כי אבא גם היה שוחט? קודם כל, אנחנו יחסית לכולם, אבא שוחט, אז כל יום הם מביא בשר הביתה. הבנתי. מה זה? רואים את המחלון. אז בואו מהצד, בטח מהצד. אנחנו בגלל שבאמת אבא שלי היה שוחט, ושם הוא לא יחידי, היו כמה. אז אנחנו כל יום, בסוף היום, זאת אומרת, אחרי שחיטה, הם היו לוקחים הביתה כל מיני קצת בשרים, במיוחד הבשרים הפנימיים של הפרה. לא בשר עצמו, הפנימיים. ואנחנו יחסית אכלנו מאוד כמעט בשר, כמעט כל יום. אתה זוכר אולי מנהגים מיוחדים של הקהילה, האירועים שהיו עושים בשכונה? חגים. חגים היו משמעות מאוד מאוד רצינית. החג, אתה מרגיש חג, לא כמו פה. אז בואו נדבר על כמה חגים ככה, תן לנו איזה חג מעניין. פסח, סוכות. תראה, פסח זה היה, היית רואה את כולם, במיוחד, אנשים כולם מלובשים, כולם בשווקים, קונים, והיית רואה את ההלוכה של צעירים, במיוחד מבוגרים, כל אחד עם הילדים שלו לבית הכנסת, ובאמת הרגשתי אנשים כולם, איך אומרים, the best.
כמה זמן לפני החג היו מתחילים לנקות? לא יודע. אני לא נקיתי. מצות היו קונים או... מצות קונים או מכינים? מצות אנחנו הכנו. אני אגיד לך, אני אספר לך בבית, טוב, התחלת לדבר, אז אני אספר לך. ברוב היהודי, במיוחד, ברוב היהודי, נכון, אמרתי, היה לנו חצר והיה לנו, איך אומרים בערבית? טבון כזה גדול, שהוא מחימר, והיו מכינים שם מצות. במצות, בטח עליזה סיפרה לכם על זה. אז אוקיי, מה שסיפרה לכם, אז אנחנו עשינו את זה בבית שלנו. אז סבתא שלי ואמא שלי הם היו, וסבא שלי ואני, היו נותנים לי לקרוא משהו, אני לא זוכר. היו נותנים לי לקרוא משהו, הייתי קורא מה שצריך פחות או יותר, אבל את התמונה הזו אני זוכר אותה, שהיו עושים את המצות בבית. לא היה, לא מצות אביב ולא ראשון. הכל מצות בית. יפה. יום כיפור, אולי שזה משהו מעניין, אבא שלך שוחט? שחיטה וכיפור, זה שחטו גם בבית, העופות, כן. אבל זה לא כמו בארץ, בחוץ לארץ שחטו אחד, לכפר על כל המשפחה. העוף זה היה דבר מאוד יקר. העוף היה מיועד רק לילדות, לאנשים, בשר חופשי, אבל העוף זה מוצר מאוד יקר וקשה למצוא אותו. אז עוף אחד לכל האחים והאחים? כן, עושים עוף אחד, באים אבא שוחט את העוף בבית, ועם כל הילדים, כולם, הוא עושה כפרות. ויום כיפור בבית כנסת, אתה זוכר קצת? תפילה, אין משהו אחר. תפילה, והיו לנו, עושים לנו, אתה יודע, זה מין כזה תפוח עם קינמון. עם ציפורן, כן. זה אני זוכר. וכמובן, לחם ביצה זה היה כבר אחר כך. לחם כזה קטן, עם ביצה באמצע. אבל אני לא יודע אם הם אוכלים את זה אחר כך. אני זוכר את התמונה הזו. עגול כזה עם קשתות וביצה באמצע. יפה. אתה יכול לתאר לי קצת את שבת, ערב שבת, מה עושים, מה אוכלים? ערב שבת, קודם כל, דבר ראשון זה בית כנסת. אחרי בית כנסת באים בביתה, עושים קידוש. קידוש, לא קידוש פה, אחד בטלפון והשלישי בטלוויזיה. קידוש אמיתי. קידוש אמיתי, יושבים, אבא בא, כולם כמו מסדר. אף אחד לא ימינה ולא שמאלה, יושבים עד שהוא לא יושב, אף אחד לא יושב, עד שלא מגמר לברך, אף אחד לא מדבר. משמעת. זה היה, אוכלים טוב, מבקרים. אין, בערב שבת פחות או יותר, אבל ביום שבת אין לקום מהשולחן בלי דברי תורה. אין דבר כזה. לפני שעושים ברכת המזון, קודם כל דברי תורה. זה חובה. אחר כך הייתם בורחים לים. אחר כך בורחים לים. יפה. אתה חגגת בר מצווה? כן. אני חגגתי בר מצווה, מה? לספר לנו קצת? חגגתי בר מצווה, אני לא זוכר אם הייתי כבר ברבע הצרפתי, אבל מה שכן הייתי ברבע היהודי בבית הכנסת, זה אני זוכר, כן, ואחרי שבאמת עשינו את התפילה של הבית הכנסת וכל זה, עלינו על עגלה עם סוס, זה, לא יודע, חווה שהם, קרקרה כזאתי, אני חושב, ונסענו איזה 7 או 8 חבר'ה, ילדים כאלו, לואזיס, איך קוראים לואזיס בעברית? לואזיס, איזה פרדיסים, ולואזיס, איך קוראים בעברית? בוסטן כזה, ממש, היו שם מאוד עצי דקל, והיה שם מאוד, הכל ירוק. היינו שם, באמת, אני זוכר שאנחנו שם, זה אני זוכר, מה עשינו לא כל כך, לא זוכר. אבל זה אני זוכר את התמונה של בית כנסת, קרקרות, לבוסטן הזה, זה אני זוכר. יפה. אתם הייתם עולים לקברי צדיקים? קברי צדיקים? בחוץ לארץ? בתוניסיה? לא. לא. לא, מה שכן היינו בזה, יש כמובן את ל"ג בעומר, עבדו בנגריבה, בטח דיבר. בג'ירבה יש שם נגריבה כזאת של... כן, ספר לנו. זה פעם בשנה
היו עולים, באים מכל מקום, גם בצרפת, גם בכל מקום באים לעיר ג'רבה. שם זה ההילולה של... ושם יש שם ממש מתחם עם שינה ועם חדרים, לישון שם בבית כנסת מאוד עתיק. אני זוכר שאני פעם אחת אפילו ישנתי שם עם הסבתא שלי שם, זה משהו עגול, משהו מרובע, עגול מרובע ענק, יש שם אולי איזה 200 חדרים בשתי קומות, וכל אחד מזכיר חדר. חדר כזה, פרוזדור כזה, אין שום דבר, זה אפילו, בקושי יש מיטה. ואני זוכר, אני נסעתי עם הסבתא שלי שם, איזה יומיים שלושה, ישנו שם. יומיים שלושה. כן, ישנו, כן. לא, הילולה, בדרך כלל, למשל, שהייתי גם עכשיו בטיול שורשים, הלכתי לשם. כן, בדיוק, היינו שם. זה עדיין קיים עד היום. ואיך הייתם מגיעים לג'רבה? לג'רבה ככה, יש שני אפשרויות להגיע לג'רבה. כל מי שמגיע לג'רבה, לא משנה אם זה מגאבס, אם זה מתוניס, אם זה מסוס, לא משנה מאיפה זה בא, זו אי. ג'רבה זו אי. עכשיו, יש אפשרות להגיע, זאת אומרת, דרך מעבורת, שזה כמעט 3 קילומטר בים, מעבורת. אני הייתי שם ב-62 ו-63. נסעתי לשם פעמיים, נסעתי דרך הים. ויש אפשרות לנסוע גשר. יש גשר של 11 קילומטר שמחבר את ג'רבה עם זרזיז. זאת אומרת, יש אפשרות, שני מקומות. קצר עם מעבורת, ארוך דרך כביש. כביש של 11 קילומטר. עם רכב? כן, הכביש רכב. יפה מאוד. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך קצת, אבא שלך היה גם מעורב בעליות וציוני. אתם פגשתם שליחים מישראל, ציונים? לא, בתמונה יש שם 2. בתמונה ששרת לך, 2 למטה זה שליחים של הסוכנות היהודית שהגיעו לגאבס. זה הוא סיפר לי, אני לא יודע. אז אני אשאל מה הייתה הפעילות של אבא שלך? מה הוא עשה? הוא עזר לאנשים לעלות? האמת, תראה, בדרך כלל ההורים לא משתפים את הילדים. זה מה שפעם היה. אתה מדבר עם אבא רק מה שצריך, והוא אומר לך רק מה שהוא צריך. מעבר לזה אין שום פרלמנט. אז אני אשאל שאלה אחרת. מה היה היחס לישראל ולציונות מצד ההורים ומצדך? תראה, אני יודע שאנחנו, אם לא בגלל בית כנסת, היינו עולים לארץ הרבה לפני זה. אבל בגלל שסבא שלי יחזיק את הבית כנסת, אז אנחנו לא יכולנו לעלות לארץ מוקדם יותר. זה סיפרה לי אימא. סיפרה לי אימא שבאמת חשבו לעלות לישראל. אנחנו, בסך הכל אבא שלי, הם בסך הכל 2 אחים, הם לא משפחה גדולה. ובסוף, בגלל הבית כנסת, אנחנו הוחלט שעולים. לכן גם עלינו גם לקראת הסוף. ב-64 כבר כמעט הסוף. היינו בקושי. בין האחרונים. כן, האחרונים. אוקיי, עכשיו אז אני רוצה לשאול אותך על הקשר עם הלא יהודים, עם צרפתים, עם ערבים, איך היו היחסים? אני לא נתקלתי בשום בעיה. אני לא זוכר שהלכתי פעם לים ומישהו ערבי או צרפתי או מישהו אמר לי משהו, או שטיינו ברחוב, או שהלכנו לקולנוע, או שאני לא נתקלתי, אני לא נתקלתי עם בעיה כזו. חייתי מאוד איתם. עם גורמי שלטון, היה לכם מפגשים? משטרה, צבא? לא. כמעט ולא, אני לא. גם לא עם הצרפתים? לא היה שום דבר. אולי להורים כן, אבל אנחנו כנוער לא היה לנו בעיה. אנחנו חיינו את החיים שלנו, חיינו טוב, היינו קהילה צעירה, הלכנו לים, הלכנו לבית קפה, טיבלנו, לא זוכר אירוע שבאמת, לא. אז בעצם הסיבה שעליתם היא ממש ציונות? לא, ציונות, בוא נגיד עלינו בגלל שזאת המטרה. כל יומיים אתה רואה עוד משפחה ועוד משפחה, וזהו. וזה מתרוקן, כולם עולים לישראל. גם למרות שנשארתם שם בין האחרונים? כן. לא עשו לכם בעיות? לא, אני לא זוכר, שוב, לא. הבנתי. אוקיי, בסדר. אז אני אשמח קצת לשמוע ממך על תהליך העזיבה. מה עשיתם? לאן הגעתם? פה לארץ?
כן, עוד בתוניסיה, איך זה התחיל? בוא נגיד לך משהו, בתוניסיה היה לנו קטע קצת קשה, לא יודע אם זה כדאי בכלל לדבר על זה, אבל לא משנה. בחצי שנה האחרונה אבא שלי חלה, וזהו, ויש לנו דוד שלי שהוא גר בסוס. סוס זה מרחק של 400 קילומטר מגבס, ממש לכיוון... ואז הוא החליט שמספיק, זהו, לעלות לישראל. מספיק... ואז עלינו לישראל, אני לא עליתי לישראל, אני נשארתי שם עוד. הוא סידר את הכל, ההורים שלי עלו לארץ, אני נשארתי עוד איזה חודשיים, 3 בתוניס עם סבתא שלי, ואני עליתי עצמאי. לא עליתי עם ההורים. עם סבתא? כן. אני עליתי אחרי, ב3-4 חודשים אחרי זה. הם עלו ב-63, אני עליתי ב-74. למה בעצם? סבא החליט. דוד החליט, לא יודעים. דוד. אבא החליט, אתה נשאר פה עם הסבתא של... סבתא, אתם נסעו, מה שהוא אומר, כן המפקד, אנחנו לא מתווכחים. בסדר גמור. מה לקחתם איתכם? איזה רכוש? ההורים ואתה? תראה, אני יודע שאני שמעתי מסיפור מאחי. אחי שהוא היה בגיל 14. קודם כל, לא יכולת לקחת שום דבר. אבל הוא סיפר את הסיפור, אפילו אני חושב מופיע בספר, שהדוד, הוא עם כל הכסף כאן הזהב, ונתן לאח שלי, ושם לו את כל הזהב בנעליים. לאחיך? כן. ובעצם עם זה עלינו לארץ, זה הכסף שהיה. וזה מופיע פה בספר, והאח סיפר את זה ממש, את הסיפור הזה. וחוץ מהזהב, מזוודה, שום דבר. לא, כמובן, אולי בגדים כן, אבל אין. תראה, בכל מדינות ערב עזבו כולם עזבו בלי רכוש. כולם עזבו רכוש. היו כאלו שעשו כל מיני משחקים, דרך צרפת, מכרו פה, שם, אבל אנחנו לא היינו מחוברים. זהו, בדרך כלל רובם קונים זהב ומשתדלים לבריח אותו ומוכרים אותו בארץ, ומזה עושים, ומזה חיים עד שמתגלמים. אתם הסתרתם את זה שאתם עולים? מהמוסלמים, מהשכנים? לא, אתה לא יכול להצהיר. אתה עולה לצרפת, אתה לא עולה לישראל. הסתרתם? בטח, אין דבר כזה. הבנתי. בסדר גמור. אוקיי, אז בואו באמת תספר לנו על העלייה שלך או של ההורים. אתה וסבתא, לאן אתם ממשיכים? אנחנו, איך שהגענו לישראל, ישר כבר, הם כבר ידעו. עוד לפני ישראל. אתם בגבס, לאן אתם מגיעים? אנחנו בגבס מגיעים כמובן לתוניס. ומתוניס כולם עוברים מצרפת. אין דבר כזה, אתה לא יכול להגיד שאתה בא לישראל, לא קיים, אין דבר כזה. בצרפת יש, לא יודע אם סיפרו לך, מישהו קרא, יש במרסיי קונדרינס. שמעתם עליו? כן. כן. הקונדרינס זה בעצם, זה היה מחנה מעבר. מחנה מעבר שכל היהודי שהיה מגיע לשם, היה שם איזה מבנה ענק של הצרפתים, אנגרים, כאלו ענקים של הצבא, אני לא יודע. ושם היו שם ישנים, חיים שם תקופה של שבוע, עד שמגיעה אונייה והלאה, ישראל. אז הייתם שם שבוע? אני הייתי שם חודש. חודש. החודש בגלל שסתם רציתי להישאר עוד קצת. אבל קודם כל, הייתי רק אני וסבתא שלי. אני לא יודע מה קרה עם ההורים, אני לא זוכר. הם נסעו לפניי. כשהגענו לצרפת, היינו כמה בחורים צעירים, שובבים, רצינו קצת להמשיך לטייל קצת. נסענו למרסיי, סבתא שלי הייתה עצמאית. זה בסדר, זה לא שצריך לדאוג לה. וקצת אמרנו, בוא, אז הצלחנו ככה לשם חודש. אחרי חודש כבר אין, לא תברה. עלינו לארץ. וכמה זמן הייתם בתוניס? איפה? בתוניס? לא, אני לא נשארתי בתוניס, אני הייתי אצל הדוד שלי. ההורים שלי נסעו לתוניס, מתוניס עלו לשם. אני נשארתי, דוד שלי היה גר בסוס. סוס זה בעצם בערך 100 קילומטר בתוניס. סוס. ואני חייתי אצלו בבית, עם סבתא שלי. עד שהוא החליט יום אחד לקח אותי לתוניס ולישראל. ואיך הייתה הפלגה למרסיי? הפלגה למרסיי הייתה מאוד קצרה. הפלגה הארוכה היא יותר ממרסיי לישראל.
אני באתי באונייה, אני אפילו, עד עכשיו אני זוכר, סיזרסט, משהו כזה, כמעט שבוע. לישראל. כן. ממרסיי, אבל למרסיי זה פחות מיום. קרוב מרסיי, טוניס. כן. והייתה הפלגה קשה, תנאים לא. טובים? קודם כל הייתי בחור צעיר, מלא מרץ, לא הרגשתי משהו, לא הייתה לי בעיה. הבנתי. קודם כל הייתי, תראה, סבתא שלי הייתה עצמאית, זאת אומרת, לא הייתי צריך להיות איתה עצמות. אוקיי, אתם מגיעים לישראל, יורדים בחיפה? יורדים בחיפה, וישר כבר הם ידעו כבר שההורים שלי כבר פה, ואז ישר שלחו אותי להורים. שאיפה זה? באר שבע. הבנתי. ריססו אתכם ב-DDT או משהו? לא, שום דבר. אוקיי, איפה היית בבאר שבע? בבאר שבע קודם כל ישר התחברנו להורים, הייתה בעיה, לא היה מקום מספיק, אבל אחר כך עם עזרה, ופה הצלחנו, זה את המעברה. הגענו למעברה. מעברת משק עזר קראו לזה? איך? מעברת משק עזר. אבל בשכונה בבאר שבע. שם גרנו עם ההורים, היה מאוד צפוף, היינו משפחה של 11 נפשות ועוד סבתא, זה כבר, היינו כמעט איזה 14, בצריף של בקושי, כמה זה היה? 56 מטר. 14 איש. אבל אחר כך אנחנו באמת עם קצת מלחמה, אני זוכר, כמו שאמרנו, ואז קיבלנו עוד חצי צריף. חצי מעברה, זה היה 28 מטר קטן. כאילו, בגלל שאני כעיקרון באתי לבד, יש לי תעודת עולה עצמאי, אני וסבתא שלי, לא היו צריכים לחבר אותנו, אבל עשו מה שהם רוצים, אנחנו, לא היה לנו כוח, לא הבנו גם את המנטליות, את השפה, את הכל, זהו. אז עם הזמן התעוררנו, ובאמת קצת עזרה בפנים של אנשים שאנחנו מכירים מחוץ לארץ, והצליחו דרך, אם יש לי תעודת עולה ויש לי זה, מגיע לי גם אני מגורים, אני וסבתא שלי. אז קיבלנו באמת, חצי סליף קטן, חדר אחד, מקלחת, בסדר, נחמד כזה, כן. אז אתה חיית עם סבתא בזמן הזה? לא, סבתא שלי נשארה עם ההורים, אנחנו האחים, עשינו בלגן. אנחנו נגור. נשמע שהיה כיף במעברה. נשמע שהיה כיף במעברה. כן, מעברה, אני חושב שזה, אם אתה שואל אותי, גם תשאלת הרבה אנשים, המעברה הייתה הדבר הכי טוב לכולם. כולם היו ביחד, לא כל אחד ברח למחשב ולטלוויזיה, באו מבית ספר, כולם ישבו ישר בחוץ, בחצר, צחקו ביחד אבנים, צחקו גדול, לא משנה מה, עשו משהו. היו חברים מכל העולם? כאילו, רק טוניסאים או גם אשכנזים? תראה, קודם כל היו המון, בוא נגיד רובם ספרדים. בסדר? בוא נגיד ככה. אבל בעצם אתה התחברת, עיר גבס, אם אני רואה את באר שבע היום, אולי 80% מהתושבים מגבס גרים בבאר שבע. ולכן מהר התחברת, מהר מצאת את כל החברים שלך שהיו איתך בחוץ לארץ. והיינו נפגשים כל יום שישי בבית קפה, כולם, כל החברים, כל הטוניסאים מדברים. לא הרגשת מחסור או איזה בעיה. תראה, אני התחתנתי שעוד ההורים שלי היו גרים במעברה, לכן אני עזבתי את המעברה ב-68, התחתנתי כבר, אני כבר לא גרתי במעברה. אז כמה שנים טובות הייתם שם? כן, לא, 4-5 שנים. כן, 4 שנים. אני עזבתי את המעברה ב-68, אחרי שהתחתנתי עזבתי את המעברה. וההורים שלי עזבו ב-70. ולאן המשכת אחרי המעברה? גרתי אצל חמתי. חמתי היו 2 בתים. אז גרנו בבית ממול. התחתנו שם נולדו לי 3 ילדים. בבית קטן 48 מטר. יפה. מבחינת פרנסה, איך הסתדרתם בישראל? משפחה מאוד גדולה? קשה. תראה, אנחנו מאוד מאוד קשה. קודם כל, אבא שלי שהגיע לארץ, הוא לא, בהתחלה הוא היה חולי, הוא לא הרגיש טוב, הוא לא עבד תקופה מסוימת. בוא נגיד, אני שהגעתי כבר לארץ, אח שלי בגיל 15 הולך כבר לעבוד בנגרות, בגיל 15. אחותי, יותר גדולה,
אחותי בת 16, היא פחות שנה ממני, היא עבדה אצלם, היא עבדה בבית של ההורים של עליזה, שם בעזרה לילדים. זאת אומרת, היה לנו מאוד מאוד קשה, אבל הייתה לנו תמיכה מאוד מאוד גדולה מהסביבה שהכירו את ההורים בחוץ לארץ. כשאני אומר לכם, 80% מתושבי גרים בבאר שבע. אז באמת היו הרבה אנשים שבכל זאת כיבדו את אבא שלי, סבא שלי ואת המצב, ובאו ונתנו כתף, מספרים לי, נתנו כתף מעל או מעבר. גם מבחינת כלכלה וכסף ואוכל, והיה מאוד מאוד, לא היה חסר כלום. אבל היה קשה. היה מאוד קשה. אני יכול לשאול אותך, אתה יודע מה קרה עם הבית כנסת אחרי שעזבתם? איפה? בחוץ לארץ? כן. חזרתי לשם, חזרתי לבית כנסת. חצי הרוס וחצי הפך להיות בית ספר של מוסלמים. הדבר היחידי שהלכתי, באמת חיפשתי, שנסענו, אז אפילו היינו בטיול מאורגן ולא רצו ללכת לרוב היהודי, אמרתם, חבר'ה, אתם לא רוצים? אני לוקח טקסי ואני הולך לשם, אני ועוד אחד. אז בסוף הלכנו, באמת ראינו וראינו שום זה. אתה זוכר קצת פתגמים, ביטויים, שירים, קללות בתוניסאית? לא, אני לא בקטע הזה. הבנתי. בסדר, אנחנו ממש בסוף הרעיון. אני רוצה לשאול אותך, מה המסר שלך לדורות הבאים? מה? לדורות הבאים. מה אתה רוצה להעביר למי שיראה את הרעיון הזה עכשיו? א', לא לשכוח מאיפה באת. כל הזמן שתהיה לך תמונה שפעם היית ככה והיו באת ככה. זה קודם כל לא לשכוח, דבר ראשון. ודבר שני, אני חושב, אהבת אחים. זהו, קצר ולעניין.